הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. קריית טבעון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש היום לעילוי נשמת חיים בן ימנה. רוח השם, תניחו לגן עדן, אמן ואמן. נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה לדבר איתכם על נושא שאני בחרתי אותו במיוחד רגע לפני חג הפסח, רגע לפני שבת הגדול. כשהיום הגעתי לכאן אז הבנתי ככה שאני בא לשיעור במקום מאוד מיוחד, קריית טבעון, יש פה אנשים מאוד מיוחדים. אני לא מרבה להיות כאן, הכל לפי ההזמנות, אבל בפעם הרביעית או החמישית בחיי שאני כאן, יש פה אנשים מאוד מאוד נחמדים, מיוחדים. ואני רוצה לדבר פה היום על להיות בן אדם, להיות אנשים. אני חושב שמה ששכחנו בדור שלנו, יש לנו הכל בדור הזה. יש לנו הכל מהכל. אנחנו ברוך השם לא חסרים בכלום, יש שפע מהכל, אבל יש חוסר באנשים פשוטים, באנשים טובים, באנשים שהם בני אדם. ושאני מסתכל על היום הזה ואני מסתכל על החג הזה, אז אני נזכר במדרש שמביא פלא עצום שאולי אנחנו יודעים אותו, אבל לא חשבנו עליו. אומר המדרש, כל מאכל בעולם שמן השמיים נקבע תמה תמהו. חזיר הוא תמה. לאכול אריה אסור. אבל כל מה שכשר, כשר הוא. דג דניס כשר. הכבש, אחרי שחיטה, המלאכה, כשר. אומר, ולא מצית שום מאכל בעולם שהופך מקשר לטמא, מטמא לקשר. אין דבר כזה. אין דבר כזה, היום חזיר מותר, מחר אסור. היום כבש אסור, מחר מותם. אין דבר כזה. אסור זה אסור, זהו, נגמר. מבריאת העולם עד ביאת משיח. לעתיד לבוא אחר ביאת משיח ואחרי הכל, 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 הקדוש ברוך הוא ישנה סדרי העולם, משתבח שמו. אומר, אבל יש חג אחד שבו יש מאכל אחד שבחג האחד הזה יש את המאכל האחד הזה שהקדוש ברוך הוא הופך אותו ממותר לאסור. מה הוא? הלחם. הפיתות.
על אפה. אתה רעב כפרה עליך. שואר. הקדוש ברוך הוא לוקח את הקמח חיטה. הקדוש ברוך הוא לוקח את השמרים. הקדוש ברוך הוא לוקח את המאפייה, את כל הג'חנונים, הלאווחים. הקדוש ברוך הוא לוקח את כל הקורסונים, את כל הרוגלחים. את כל מה שמתנפח. והוא אומר לכם, רבותיי, אתם רוצים חג של חירות? רוצים חג של גאולה? רוצים יציאת מצרים? שרפו את זה. אל תאכלו את זה. אל תשימו את זה בגוף שלכם. אומר המדרש, הלחם נקרא חמץ. הלחם הוא משביע. הלחם הוא מדגן. בלחם שמים שמרים. הרוגלחים הם טעימים, הקורסונים טעימים, הבורקסים, הפריקסה, המלאווח, הג'חנון. הכל טעים. משביע. אומר, אבל בשביל גאולה צריך לשרוף את הסובה. צריך לשרוף את ההתנפחות. צריך לשרוף את זה שאתה מרגיש תמיד, זהו, בא לי להקיא, די, אני לא יכול יותר. די, אני שווה, אין לי יותר מקום להכניס. אומר, חג הפסח בא למת האדם, לשרוף את ההתנפחות שבו. לשרוף בו את ה... אני יכול הכל. הכל אני יודע, הכל אני מסוגל. את הגאווה שבו. אומר הקדוש ברוך הוא, יש חג אחד שהוא נקרא חג גאולה. יש חג אחד שהוא נקרא חג החירות. יש חג אחד שאתה קורא בו אגדה. יש חג אחד שהוא החג הכי ארוך, וגם הישיבה בשולחן שלו ארוכה. הסדר בו לא כל כך מובן, אבל יש בו סדר מצוין. זה חג שאין בו גאווה, אין בו התנפחות, אין בו נפיחות, אין בו מידות רעות. אתה שרפת אותם לפני שנכנסת לחג. וזה לשרוף את החמץ שבך. אומרת התורה, זה החג היחיד שבן אדם בחג הזה הוא הכי קרוב לגאולת עולם. זה חג הפסח שפסח עלינו הקדוש ברוך הוא. זה חג שהוציא אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים, מבית עבדים. העביר אותנו בים סוף. לא הספקנו להכין את הלחם. לא הספקנו להחמיץ. מיד יצאנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מי הקדוש ברוך הוא? את מי הוא גואל? את מי שלא מחמיץ. את מי שלא חמוץ. את מי שלא עושה חמוץ לאחרים. את מי שלא מחמיץ לאחרים את החיים. אומר, וזה יסוד העניין של הלחם. הוא אומר, לכן אתה תמצא, הרי יצא ומצא, שהלחם, להבדיל מהמצה, הלחם אחרי כמה ימים מקבל עובש. הוא נהיה לבן, הוא יבש, הוא מתייבש, הוא מתחיל להסריח. הוא אומר, כך גם הבן אדם, שתמיד רוצה להיות צבע, לראות הכל, לאכול הכל. תופח, מטפיח, מתנפח, מנפח אחרים. הוא אומר, תמצא אותם לימים מתייבשים, עובשים. אבל מצה, מצה היא קשרה כל השנה. גם בימים שיש אסור, היא מותרת. גם בימים שאוסרים אחרים, היא קשרה, היא שלך. למה? כי היא לא מתנפחת. כי אחרי 20 שנה תוציא את המצה מהארון, והמצה אין בה עובש, היא לא התלבנה, היא לא מסריחה, היא עדיין ניתנת לאכילה, כי כולה הייתה כשרה, כולה הייתה ענווה, כולה הייתה מידות טובות, כולה היה לא לוקחת שום מקום, לא עושה רע לאף אדם, אי אפשר לעשור אותה, היא לא חמוצה. אומרת הגמרא הקדושה, וכך אנחנו קוראים בסידור, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. אומר הרב גלינסקי, אל תיקח אותם רחוק. לעולם יהיה אדם מספיק. ירא שמיים בסתר, בגלוי, זה אחר כך. קודם כל שיהיה בן אדם.
תכלית העולם, טל. אומרת הגמרא, תכלית העולם זה להיות בן אדם. תכלית העולם זה לחשוב שאני לא אעשה רע למישהו. שאני לא פוגע במישהו. אני עכשיו הייתי עם הבת שלי פה אצלכם בביגה. שירת אותי בחור, מה זה חמוד, מה זה מתוק. לא הכיר אותי, לא מכיר אותו. שתיתי משהו חם לפני השיעור. הוא הביא משהו שלא הזמנתי. הזמנתי אחד, הוא הביא לי פעמיים. אמרתי לו, צדיק שלי, אני אגיד לך את האמת. אני בדרך כלל לא מהיר. אבל אני אומר לך, פשוט לא הזמנתי את זה. היא רוצה משהו אחר. אמרתי לו, אבל תקשיב טוב. אם אתה תנזק, אם אתה תצטרך לשלם על זה, אם הבעל הבית פה יטען עליך תלונה, הערה, אני אומר לך, אני לא רק שישלם על זה, אני אשלם על 10 כאלה. שמעת? הוא התכופף, אמר לי, תגיד לי, אתה אמיתי? אמרתי לו, אני אמיתי, כן. אומר לי, אתה אמיתי? זה אמיתי? אמרתי לו, כן, זה אמיתי. מה? אומר לי, תקשיב טוב, הוא אומר. אני מוריד את זה. מצידי גם תשתה את זה פעמיים שיהיה לך. אמרתי לו, אתה לא מוריד את זה. אתה משאיר את זה ואני אשתה את זה. לא, הוא אמר לי, אל תדאג, אני פה... אני אמרתי לו, תקשיב טוב, אם אני ידע שאתה שילמת על זה, או מישהו פנה אליך או העיר לך הערה, בי נשבעתי, אני אומר לך, אני אכעס עליך. אני אומר לך, אני לא שווה לי החיים האלה. מה אין לך מה לדאוג? אפילו לא ידעו שביטה, אל תדאג. בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה? טעים לי, אני רוצה את זה פעמיים, תשאיר לי. הוא הביא לי חשבון בלי זה. שילמתי לו על זה. והשארתי לו טיפי שלוש מה שהוא חלם. כי הוא בן אדם. אבל אתם יודעים מה עשיתי? הייתי עם הכיפה. נתתי לו להבין שכל מה שהוא רואה בחדשות, כל מה שהוא רואה בטלוויזיה, הוא רואה קומץ קטן של אנשים שעושים חילול השם גדול בעולם. כי מי שיש לו כיפה וזקן, הוא קודם כל בן אדם. והכיפה והזקן לא עושים את הבן אדם בן אדם. בן אדם קודם כל צריך להיות בן אדם. לעולם יהיה אדם. אחר כך תהיה ירא שמיים. אחר כך בסתר כבגלוי. אבל תהיה בן אדם. אם אתה לא בן אדם, אתה לא שווה שום דבר. אם אין לך כבוד לבני אדם, אתה לא שווה כלום. אם אתה מתנפח על מישהו, אתה מתגאה על מישהו, אתה לא שווה שום דבר. אם אתה גאוותן על מישהו, אתה חושב שאתה יותר טוב ממישהו, אתה לא שווה כלום. תדעו לכם, אני רואה פה את המבוגרים שיושבים כאן. אנשים שעברו את הימי שנותינו בהם 70 שנה. את אלה שיושבים כאן עם הרגל השלישית. איך אומרת הגמרא? ההבדל בין קטנים לזקנים, שבהתחלה היו שניים, עכשיו הם שלושה, שאבן הפכה לסלע, והיה קרוב רחוק, אומרת הגמרא מי הם? הם אנשים שהזדקנו. הם היו בהתחלה עם שני רגליים, היום הם שלושה, יש להם את המקל. בהתחלה שהיו רואים את המדרכה, זה היה כמו אבן קטנה. היום אבן קטנה זה כמו סלע, מעידה קטנה הוא נפל שבר רגל. ספק אם הוא יכול לקום. אומר, ואנשים שהיה רואה אותם מקרוב, מרחוק, היום מקרוב הוא לא מזהה אותם. אומר את הגמרא, הזקינו אותם אנשים, אך צא ולמד מהם. חיים מה עברו. צא מהם מה הם עברו בחיים. והם יגידו לך שלא שווה לעשות רע לאף אחד. הכי משתלם בעולם זה להיות בן אדם. בן אדם! מה לך נרדם? מה ההמשך? קום! אמרה התורה, בן אדם, מה לך? מה לך נרדם? קום! קרא! בתחנונים! אומרת התורה, לא, לא, לא הבנת את זה, לא הבנת את זה, אתה לא הבנת את זה. התורה לא אומרת לך תתעורר. התורה לא אומרת לך קום. התורה מביאה לך שאלה, אתה בן אדם? אתה בן אדם? כן. אז מה אתה נרדם? בן אדם? מה לך נרדם? קום! אם אתה כזה טוב, צא לעולם, העולם צריך אותך.
אבל אם אתה לא בן אדם, בן אדם, מה לך נרדם? אם אתה לא בן אדם, מה לך? תירדם, תישן, אל תקום. העולם יסבול ממך. העולם לא השתנה. אנחנו השתננו. העולם נשאר בסדר. העולם יש לו את הסדר שלו, אנחנו השתננו. אנחנו השתגענו. אנחנו לא יודעים מה זה היום לעשות כבוד אחד לשני. הייתי היום עם איזה בחור שאני מאוד אוהב. בא אליי בחורה שם שעובדת אצלו, בת 20, בחדרה. אני אומר לה, תגידי לי, את בת 20, אני פי 2 בגיל ממך. ואלה שחצי ממך, כמו שאת חצי ממני, מה את חושבת עליהם? אמרה לי זוועה. אני מסתכל על הדור של המבוגרים פה. איזה דור. הם ידעו מה זה אבא. הם ידעו מה זה אמא. הם ידעו מה זה כבוד. הם ידעו מה זה הכנסת אורחים. הם ידעו מה זה לכבד אנשים, להיות נאמנים. הם ידעו מה זה ואהבת לרעך כמוך. הם ידעו מה זה להיות בן אדם. היום אתה פוגש אנשים ברחוב, צעירים, הוא לא יודע מה זה הכנסת אורחים. הוא הולך לחבר הביתה, הוא מסתכל על אשתו. הוא חבר עם מישהו 5 דקות, אחרי 10 דקות הוא מוכר אותו. הוא היה אומר לו, אח שלי, אתה אח שלי, אני אח שלך, אתה אח שלי. והוא מקליט אותו, הוא מפיץ אותו. הוא עושה איתו איזה עניין, הולך מלשין עליו. אומרת התורה, יבוא דור, שיהיה דור אמונה, אנשי אמונה עבדו. לא יהיו יותר אנשים נאמנים. לפעמים אני מדבר את זה, מול הזקנים, הוא אומר לי, לא, זה לא נכון, זה לא, אתה מבין, אבל זה לא נכון. אמרתי, זה לא נכון לך. אבל זה נכון למי שבדור שלי ומתחתי, זה נכון וחצי. ודור אחד אחרינו זה יהיה עוד יותר נכון, הכי נכון. זה שאתה לא כזה אבא לי, כי אתה לא כזה, הדור שלנו מלא בכזה כאלה. איך אמר לי איש שוק? אמר לי רבנו, הכל מביאים לשוק היום, יש הכל, בשוק יש הכל מלא, הכל יש בשוק. אין בני אדם. אומרת התורה, כשאדם מברך בברכת המזון, מברך מה שאכלנו יהיה לשובה, ומה ששתינו יהיה לרפואה, ומה שאותרנו יהיה לברכה. אומרת התורה, למה זה נוסח הברכה? ככה מביאה הגמרא בברכות. למה זה נוסח הברכה? אומר, כי אוכל, מתי אתה מברך בברכת המזון? בתנאי שאתה אכלת לחם. לחם מסביע. התנאי לברכת המזון שאתה שבע. אז מה שאכלנו, מה יהיה? לשובה. שובה בשביל מי זה? בשבילי. אני שבע. עובר על מה? אבל מה ששתינו, יהיה לרפואה. אומר, מה? למה נמשל המים? לתורה, למוסר, לערכים, למידות. איך אנשים אומרים ברחוב, אללה, הבן אדם הזה לא עובר לי בגרון. לחם עובר בגרון? לא, לא תשתה, תיחנק. ושאומרים בבן אדם, וואללה, הוא עובר בגרון חלק רבנו, איזה כיף איתו, איזה נעים. למה הוא נעים? כי הוא מים, הוא עובר בגרון. אומרת התורה, מה שאכלנו יהיה לסובה, שאתה אוכל לחם, שאתה עושה לעצמך, אז אתה שבע. אבל אתה רוצה רפואה? זה מה ששתינו. תתחיל לשתות. תתחיל ללמוד מידות. תתחיל להיות בן אדם. תתחיל להעריך אנשים. תתחיל לפרגן לאנשים. כל המטרה של בריאת העולם, קריית טבעון צדיקים, כל המטרה של בריאת העולם זה להיות בן אדם.
אומרת הגמרא, כל מיני משקים יפים לחלום חוץ מהיין. יש שותה יפה לו ויש שותה ורע לו. אומר שדע לך, כל המשקים יפים לחלום, כל המשקים יפים. היין לא. יש הרבה פירושים על זה בגמרא. יין יורד, אומרת הגמרא. הוא יורד לאן? לאיפה יורד היין? לבטן. אבל אחר כך הוא עולה לראש. הרמ"א אומר, והמים יורדים לבטן. המשקה, המים יורד לבטן. והוא מתפשט על כל הגוף. למה? כי מים זה רפואה. לצערי אני רוצה להגיד לכם, אנחנו בדור היום של אנשים שאוהבים הרבה שחר, אוהבים הרבה יין. אומרת הגמרא, טוב לו לאדם אשר אדם הוא איש הוא, שישתה מן השחר מן היין. למה? כי יהיה ליבו שמח ומשמח. אדם שותה יין והוא אדם טוב, תן לו יין, הוא אדם טוב. אבל בן אדם טוב, יש לו בבסיס, אדם טוב. תן לו יין, מה יצא ממנו? מה הוא בפנים בו? תראו, סוד זה חוץ או בפנים? סוד זה בפנים או בחוץ? למה? סוד זה משהו מוסתר, נכון? יין לאן נכנס? לבפנים. מה הוא מוציא? מה זה הסוד הזה? הסוד זה את הבפנים שבך. לכן אומרת המשנה, אדם נבחן בשלושה דברים. בכיסו, כוסו וכעסו. למה בכוסו? תכניס בו ותגלה בו מה שבתוכו. אומרת הגמרא שאדם מכניס בעצמו מים? איזה מים הוא מדבר? ודאי שבפשט מים זה רפואה. כך היום כל דיאטן, כל דיאטטנית, שמרת, חרת, כך היום כל רופא יגיד לך, אדם חייב ביום 3 ליטר מים. נכון? רבי נחמן מביא, הרמב״ם כותב. אדם צריך לשתות הרבה מים, זה רפואה. אומר אדם שותה הרבה מים, זה רפואה. אבל לא לזה התכוונה התורה. התורה התכוונה למים, מה זה מים? מים זה לימוד תורה, מים זה לימוד מוסר, ומה זה יין? יין זה דינים. לכן אנחנו בערב שבת, לפני ששותים, מוזגים את היין, לפני ששותים מן היין, אנחנו לוקחים כמה טיפות מכוס שנייה של מים, לוקחים טיפות עם מזלג, ושמים לפחות שלוש פעמים, כמה טיפות שיש, יש אומרים 3 טיפות, יש אומרים 3 פעמים לטפטף, למה? היין הוא דינים, ואתה שופך בו את המים שזה חסדים. ואומרת הגמרא, למה? כי כל תלמיד חכם, אפילו הוא חריף, אפילו הוא כמו יין, משתבח עם השנים, חייב שיהיה בו מים. חייב שיהיה בו מוסר. אנחנו פסח. פסח, כמה אנשים הולכים שורפים את הלחם, מוציאים את החמץ. השתבח שמו, אמא שלי כבר אחרי השבת הזה, אתה לא נכנס לפה עם חמץ, זהו. מה זה מדרגות? אתה אוכל רק בחוץ. קח סכום, תאכל רק בחוץ. אין אוכל של אמא. אין אוכל. האוכל הבא זה שבת הבאה, נגמר. למה? כי מה אמא שלי לא רוצה בבית? חמץ. אומרת הגמרא שלא תחמיץ את פסח. אתה לא רוצה חמץ בבית, אבל תפסיק גם להיות חמוץ בבית. תפסיק להחמיץ את המטרה בבית. המטרה בבית זה לא נקות השטיחים. זה כן, זה צריך. זה לא המטרה. כמו שכסף זה לא מטרה, זה אמצעי. יש אנשים מנקים שטיחים, שואב אבק, מנערים, אבל הוא לא מנער ממנו את המידות הרעות. הוא לא מוציא את החמץ ממנו. הוא לא מוציא את התאוות שלו, את המידות הרעות שלו. כל הפסח, רבותיי, כל הפסח זה לעבוד על המידות.
כל הפסח זה לנקות את המידות הרעות, את החמץ שבי, את האסור שבי, את העובש שבי, את הלכלוך שבי. אומר רבי צדוק, אומר, למה מברכים שמה שאכלנו לשובה, מה שאותרנו לרפואה? למה דווקא לשתייה זה רפואה? אומר שהמים הם אלה שמרטיבים את הגרון, הם אלה שמנקים לך את הקנים, הם אלה שנותנים לך את המקום לנשום בחזרה. אתה מרגיש יבש, אתה מרגיש תקוע, מה מהר אומרים? מהר מהר מים, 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 מים. אומר, וכמה אנשים מרגישים בחיים תקוע? כמה אנשים מרגישים בחיים יבש? אומר, מה הם צריכים בחיים מהטל? מים. מה זה מים? מים זו תורה. תראה את הדור שלנו, איזה דור תקוע, איזה דור יבש, איזה דור, השם ירחם, איזה דור. תחשבו שעכשיו היו מלמדים אותם כל יום שעתיים תורה. פעם אחד מה זה אבא ואמא, פעם אחד מה זה נאמנות, פעם אחד מה זה זהירות בגזל. תראו לכם, לוקחים את הדור הזה, את הילדות הצעירות האלה, לוקחים את הבחורים הצעירים, ומלמדים אותם כל יום שעתיים תורה, שעתיים, לא אמרתי 24, שעתיים תורה. כל יום נושא אחר, וגם חוזר נושא תוכן חדש. הים, התורה זה כמו ים. תארו לכם, היה בא ילד יושב שעה פה לומד תורה, מחר עוד שעה תורה, מחרתיים עוד שעה תורה, איך היה יוצא מכאן? עם רפואה, עם מים. היה מחליק, היה יותר וטרן, היה יותר סלחן, היה יותר מחלן, היה עושה יותר חסד, היה יותר רחמן, יותר רחמים, יותר חסדים. היה רואה את אבא שלו, היה שותק לו. היה רואה את אמא שלו, היה מנשק את היד שלה. היה רואה את אח שלו הגדול, עושה לו כבוד. היה רואה אדם זקוק לעזרה, עוזר לו. היה מישהו עושה לו רע, מוחל לו. איך היה נראה העולם? הרבה יותר טוב. אומרת התורה, מה חסר בדור שלנו? אנשים שהם מצא. ועל זה אומרת התורה, יסוד גדול וסוד גדול. שרוב בני האדם הם כמו ימי הפסח. ותמצא בהם שאין בהם חמץ שבעה ימים מתוך שנה. היום ככה, היום אני זה. מחר זה ככה, טוב, מחר אני זה. היום זה, תענית זה, היום אני זה. ומחר זה אני כזה וזה. ותמצא אותם כמו ימי הפסח, שבוע הם נקיים. שבוע הם לא חמצים. שבוע הם לא חמוצים. שבוע הם חוזרים להיות בן אדם, אבל מה עם כל השנה? אומר שהרי מצה מותרת לא רק בפסח. מצה מותרת כל השנה. קהל קדוש, אתם יודעים, אני יוצא משיעורים שלי, ובאים אליי אנשים, מדברים איתי, מספרים לי. אתמול הייתה אצלי ילדה, מידן לחיאני, תושבת קריית שמונה. היה לי שם שני שיעורים, אחד אחרי השני. אחד בית כנסת פתוח, אולם שני בתוך בית משפחת אזולאי. השיעור הזה אמור לעלות במוצאי שבת. היא באה ואומרת לי, הרב, אני לא אבוא לשיעור השני שלך. הספיק לי פה השיעור הזה. הייתה עם דמעות בעיניים. אמרתי לה, מידן, למה את בוכה? הבן שלי הקטן, ליד, היה איתי. למה את בוכה? מה הכפרה עלייך? למה את בוכה? אמרתי לי, הרב, אני תמיד חזקה. אני תמיד עם הכוח. אני תמיד מחזקת את כולם. אני תמיד עושה טוב לכולם. אבל היום אני לא עמדתי בזה. אמרתי לה, מה צדיקה, אבא? אומרת לי, כן. התגעגעתי אליו.
אמרתי, מתי השנה של אבא, השנתיים? אומרת לי, עוד חודשיים, שלוש, זה השנתיים של אבא שלי. ילדה בת 20 וקצת. ואני יודע בתוך הלב שלי. אני יודע בתוך הלב שלי, טל, שבעזרת השם היא תיכנס לחופה בלי אבא. אני יודע בתוך הלב שלי שבחופה של האבא שלה לא ילווה אותה. אני, כאב לי, בכיתי. ואני מסתכל לפעמים על הורים, לא על ההורים שלנו. ההורים שלנו זהב. ההורים שלנו זה יהלום. אני מסתכל על ההורים הצעירים של היום. אני אומר, כמה אנשים בדור שלי, או קטנים ממני, רואים ילדה יתומה בוכים כמוני. אבל אתם יודעים כמה ילדים יתומים יש בעולם? אני אומר, תסתכל על הדור של היום. אני מדבר עם הבת שלי הגדולה, לא יודע, היא פה או שבחוץ נשארה. אני מסתכל עליה ואני אומר לה, מי יהיה בעלך? מי שיהיה בעלך הוא צריך להיות אבא של הילדים שלך. זה לא הדור של סבא, של אבא שלך, שאצלנו הכל זה הילדים. אנחנו חיים למענם ומוכנים למות למענם. היום זה דור שהתורה כתבה כאן, שאדם כבר לא חי למען, אלא למען עצמו. את רואה את הדור הזה, אני אומר לה. היום אנשים חיים למען עצמם. הוא צריך את הסיגריה שלו, הוא צריך את הגרס שלו, הוא צריך את החבר'ה שלו, הוא צריך את הסם שלו, את הבקבוק שלו, את הבילוי שלו, את הפעם בשבוע עם הקלפים. אמרתי, זה אבא של הילדים שלך? אחד שמכור. היא אומרת, לא, אבא, ברור שזה לא יהיה כזה. אני אומר, אני יודע, אני אומר, אני ברור לי שהוא לא יהיה כזה, אני יודע, אני נותן לך דוגמה, לא עלייך. לא עליך, אני יודע שאת חיים שלי, את ברור לי שאת ילדה צדיקה וטובה. אני מדבר על הדור שלך, לא את ספציפית, על הדור שלך. מי הבעל של ילדה בת 18? מי הבעל יהיה? מה מגדלים היום? מה מלמדים אותם היום? אתה מגדל להם את הבת שלך. אתה הולך מחר לחתן אותה. מה תביא לה? מה יש היום בחוץ? ילדים מכורים לטיק טוק, מכורים לאינסטגרם, מכורים כל היום לחיקויים, מעריצים אנשים הזויים. ילדים קטנים מכורים לסיגריה, זה כבר לא סיגריות, זה כבר סמים, זה ירוק, אצבע, חום, עם חיים שחורים. 85% מהדור הזה מכור לזה. אנשים היום יוצאים החוצה, מאמרים, לוטו, צ'אנס, טקסס, קלפים, תאבות, משוגעים, דור משוגע. זה לא דור של המבוגרים פה, מה הם ידעו? הם ידעו בית עבודה, בית עבודה, בית עבודה. מה הם ידעו? הולכים לטייל כל המשפחה, יוצאים, מה היה הבילוי של המבוגרים פה? ניחום אבלים, הכנסת אורחים? ביקור חולים? מה היום הבילוי של הילדים? לשים לך רגל, לצחוק עליך, לצלם אותך, יורק עליך. משוגעים. לא מלמדים אותם בסיס להיות בן אדם. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. היום ילדים לומדים הכל היום בבית ספר. לומדים הכל. לומדים ליבה. הם לומדים ליבה. הם לומדים אנגלית, לדעת yes, no, why, we, wow. הם לומדים ערבית. הכל הם לומדים. הם לומדים כימיה, ביולוגיה, מתמטיקה, 4 כפול 4, 16. 16 כפול 4, אומר לך, אני לא יודע, אני צריך מחשבון של האייפון. מה הם לא לומדים? ספרות, רומאו ויוליה. הוא צריך לדעת שהוא השקע אותה, היא השקטה אותו, בסוף הוא מת, בסוף היא מתה, הוא הרג אותה. לא משנה, אמא שאימא שתיהם.
הכל מלמדים אותם. הכל מלמדים אותם. אבל לא מלמדים אותם שעה בשבוע, שעה ביום, חס שלום, שלא נדבר על חצי יום, להיות בן אדם. לא מלמדים אותם מה זה אבא ואמא. לא מלמדים אותם מה זה כבוד, מה זה נאמנות, מה זה שם טוב, מה זה מעשים טובים. לא מלמדים אותם. זה עצוב. זה עצוב. לכן אתה רואה דור שלם, ילדים, אתה פוגש אותם ברחוב, הולכים לך פה, בעברתי מעבר חצייה קריית טבעון, ילדים בני 10, 11, 12. שומע, יא בן של, יא אח של, יא כלב, יא בן של, יא זה. אה? לא, צדיקים פה, איזה טבעוניים פה השתבר שמו. איזה בושה, אבל איזה בושה. איזה בושה. ילדה מדברת בשפה גסה. איך היא תדבר לילדים שלך? איזה עצוב זה. 20, 30 שנה, לאן הגענו? מה, צדיקות למעלה, זה לא נכון? מה, אני אומר דברים מזויים, אמת? מה, להחליף נושא? לא נכון. זה מצב עגום שהגענו אליו. אני נכנסתי לפני כמה ימים לאיזה מקום, לשלום בית, הייתה איתי, הבת שלי הייתה איתי. תיישב עם בחורה, בקבוק ערה, כוסות. באתי לשלום בית, אומרת לי, אני אוהב את הבקבוק. אמרתי לה, גם הבקבוק אוהב אותך. לא, אני איזה ראש טוב, אתה מבין אותי. אני מדברת עם מלאכים, היא חושבת. איזה מלאך. אני אוהבת לבלות, לצאת, אני אוהבת לטייל. אני אוהבת הופעות, אני ואופר ככה. אמרתי לה, איזה אופר? אמרה לי, אופר לוי. אמרתי לה, אשרייך. רק הקדוש ברוך הוא אשתי ככה עם בעלך. לא, אני והוא גמרנו. זה לא זאת, אתה באת סתם, אני אכין לך פה פלטה של פירות, אני מה זה... אמרתי לה, נשמה, לא צריך פלטה של פירות. אני רוצה שלום בית. לא, הוא מחוק. אמרתי לו, ואת? אני אוהב את הבקבוק. תן לי חברות. תן לי לבלות. תן לי את היום חמישי שלי. אתם פעם שמעתם סבתא אומרת, תן לי בקבוק. אתה שמעת פעם סבתא אומרת, אני ואופר ככה? יש פה איזה סבתא, איזה דודה מבוגרת שתגיד לך, אני יום חמישי חברות? אפילו הקטנה צוחקת. אחר כך אתה אומר לעצמך, טוב בסדר, אני מבין את זה. מה עם הדור הבא? מה עם הילדים שלי? מה עם הבן שלי? איזה אישה יביא מחר? שתהיה אימא לילדה בת 6-7, הבת שאתה תראה אותה מסטולית. אנחנו פעם ראינו סבתא שהיא קורה? פה מישהו פעם ראה סבתא, אומר איתך, יואני, אני לא פה, אני בענני. אבל הדור של היום, ילדים רואים את אימא שהיא קורה. עוד מעט נכדים יראו את סבתא שהיא קורה. ייעלם הדור המתוק הטוב הזה, מלא בתורה, מידות, מוסר, ייעלם! ועל זה אומרת התורה, לכן חוזר פסח כל שנה, אומר רבי צדוק. כל שנה חוזר הפסח. להזכיר לך שוב, לשרוף את החמץ שבך. לחזור להיות בן אדם, לא רק בשבוע הזה. כל השנה, כל החיים. שרוף. שרוף את הגאווה, את ההתנפחות, את היציאות, את הבילויים. שרוף את כל העצר הרע, שרוף את כל השטויות שלא לוקחים. לא לוקחים. קח את מה שלוקחים. פסח זה חג הגאולה! פסח זה חירות! אתה רוצה גאולה? אתה רוצה חירות? תוציא את ההתנפחות, תוציא את השמרים, תוציא את החמץ. היום הצדיקה הזאת, אודליה, שאלה אותי, אמרה לי, הרב, כמה זמן אתה ככה? אמרתי לה, 13 שנה. אומרת לי, למה? אמרתי לה, כי היה הכל ולא היה כלום. כי אני ראיתי הכל ולא היה שום דבר.
אמרתי, את מוזמנת אליי הביתה, תבואי תראי בית, השתבח שמו לעד, שהייתי חילוני, בניתי בית 300 ומשהו מטר, בואי. בואי תראי. מגיל קטן נוסע על מכוניות פאר, אמרתי לה, בואי תראי. איפה שלא תראי, מה לא ראיתי? אני בגיל 26 הייתי אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, אם לא תשנה בי משהו, אני לא רוצה לחיות יותר. די, אני לא יכול, מה? אני נגעל כבר, מה? ראינו הכל. כשאנשים רואים אותך עכשיו, פתאום השתנית. אולי השתגעת? לא. חיצוניות זה כלום. כל התורה זה פנימיות. תורה משנה את הפנימיות שבך. המצה נותנת לך אור פנימי שלא חלמת עליו. מצה זה אור. תורה זה אור. אתה רואה את הזקן הזה, את ה... זה שינוי חיצוני, זה אפשר לעשות את זה בשנייה גם בלי תורה. אבל כשאתה לומד תורה, אתה מכניס משהו חדש לבפנים, אתה מכניס משהו אמיתי. אומרת התורה, אדם בלי תורה זה כמו כוס, בלי מים. זה כלי ריק. כל האנשים שאתה פוגש, אומר לך, יש לו הכל, אין לו הכל. אומר לך, ריק לי, לא טוב לי, סגור לי, חשוך לי, צפוף לי, דפוק לי. כל מי שאתה לא פוגש אותו, אומר לך, לא טוב לי. בוא לשיעור תורה. בוא לשיעור מוסר. בוא לעוד איזה שיעור, תלמד עוד איזה תוכן. תלמד עוד איזה נושא בחיים. בוא, תתנקה. בוא, תשתה. אתה יוצא מכאן שיקור, בוא. בוא, אתה מרגיש עובש? בוא! אתה מרגיש יבש? בוא! אתה מרגיש לבן? בוא! אין לך דם? בוא! למה? כי מעובש כמוך עושים אנטיביוטיקה. תכתבו בגוגל. תעשו חיפוש. פניצילין. פניצילין זה מילה, זה אנטיביוטיקה. ב-1928 גילו את האנטיביוטיקה בעולם. הרי פעם ממה היו מתים רוב האנשים בעולם? מזיהומים. פצע, שריטה, קצת דם, נכנס לגוף זיהום, כפות, הלך הבן אדם. לפני 100 שנה מצאו את האנטיביוטיקה בלי כוונה. ישב מדען, רצה למצוא תרופה, לא מצא. אשתו הביאה לו לחם, פרוסה, הוא לא אכל, מחפש, לא מצא. חזר הביתה כמה ימים, הפרוסה התייבשה לה, ניתה עובש, חזר. לקח את הפרוסה, זרק לפח, ראה אותה כבר ריחס, רקובה. חזר הביתה, אחרי כמה ימים, חזר. הסתכל בטלסקופ הזה, בעינית שלו, וראה את כל החיידקים, כל הזיהומים שהיו בזכוכית, נעלמו, תרפו. הסתכל, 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 ראה בצד עובש של הלחם. אמר, ייתכן שמעובש יש תרופה? תראו בוויקיפדיה. לפני 100 שנה כמעט, התרופה שנקראת אנטיביוטיקה, שאנחנו מתרפים ממנה, שלא מתים ממנה, שיש לך זיהום, שיניים, כאבים, אתה לוקח כמה כדורים, יומיים, שלוש, עובר, הכל נגמר? התרופה הזאת עושים אותה מעובש. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מרגיש עובש? אתה מרגיש יבש? אתה מרגיש די, אני כבר לא יכול, התקלקלתי, נהרסתי, התייבשתי? אני כבר נרכבתי? אומר, בוא, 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 בוא. בוא, כנס לתורה, בוא, תהפוך להיות אנטיביוטיקה. בוא, תהפוך להיות מרפא. בוא, תרפא את עצמך. בוא, תרפא אחרים. כל מי שהפך להיות גדול בעולם, זה היה אדם שהיה קטן בעולם. כל מי שהפך להיות ענק בממדים, היה הכי קטן. תראו את הנשים, הכי קדושות בתורה, הם היו הכי טמאות. תראו את הצדיקים, הכי קדושים היו הכי טמאים. יצאו מבית של טמאים. אף אחד לא יצא ממקום אחר. כולם יצאו מעובש. אברהם אבינו יצא מעובש. מי זה היה אבא שלו? תרח. עובד עבודה זרה. מעובש יצא רפואה לכל העולם. ריש לקיש. שודד היה. זה עובש. היה רופא של כולם. רות המואביה. הייתה גויה. גוי זה חמץ או מצה? גוי זה חמץ או מצה? חמץ.
חמץ! זה עובש! אומר הקדוש ברוך הוא, היא חזרה בתשובה, התגיירה, יוצא ממנה מלך ישראל, שמנו יוצא משיח, משיח בן דוד, דוד היה נכד של רות, מהעובש! משה רבנו איפה גדל? אצל העובש הכי גדול בעולם, חצי מטר פרעושון, אח של ליברמן. מי מי זה מי? עובש. גם עובש הוא לא. רק שלא יפור לאנטיביוטיקה. אתה מרגיש עובש? אתה מרגיש זהו, אני לא יכול יותר? קשה לי? התייבשתי? אני גמור? אני שבור? אין לי סיכוי? בוא, יש תורה. היא תהפוך אותך לרפואה. מה ששתינו יהיה לרפואה, בוא תשתה. בוא תשתה את היין הכי מתוק בעולם. רפואה, חיים, זו תורה. שאל כל זקן פה, שאתה תופס בנו בן אדם, תגיד לו, למה אף פעם לא גנבת? יגיד לך, מה אתה רוצה, אני אהיה בגיהנום? מה אתה רוצה שמישהו יפקה בגללי? מאיפה הוא הביא את זה? ממה שאבא שלו ואבא שלו וסבא שלו וסבא רבא שלו לימדו אותו שלמדו מהתורה, את מה שהיום אנחנו שכחנו. לכן הילדים שלנו היום, מה זה בשבילם לגנוב? מצווה. מצווה מדאורייתא זה לגנוב. הוא לא אכפת לו עכשיו, הוא אומר לבעל הבית, למה זה הגיע לי קר? סליחה, אני מצטער. לא, אני מצטער, או שאתה עכשיו מפצה אותי וכל השולחן עליך וגם תשים לי שם זיכוי לפעם הבאה, או שחבל, אני, אתה יודע, אני חזק בפייסבוק, אני אושייה. אתה קושייה, אתה. אתה קושייה שאין לה פתרון, אתה. אומר לך, אני אושייה. אני לא סתם אושי. אני אושי-טושי. אני פוסט אחד ואתה סוגר את העסק תוך יומיים. הוא מסכן, אומר לו, סליחה, אני, מה שאתה צריך, מה, מגיע לך עד כבר? כן. זה אצלך, יש אנשים לא מכירים את המחסן מאחורי שם. אולי נשלח אותך אליהם. הוא לא אכפת לו שהוא הורס לאחרים את המצב רוח. הוא לא אכפת לו שהוא מוריד מצב רוח, שהוא הורס לאחרים את החיים, הוא לא אכפת לו. למה? הוא לא למד מה זה להיות בן אדם. הוא למד מתמטי, הוא למד ליבה! אבל הוא לא למד לב, יא. אותם אותיות. לב לקדוש ברוך הוא. לב לבני אדם. הוא יודע, גאון מתמטיקה, הוא רואה חשבון, כל בעיה הוא פתיר אצלו. אבל יש חשבון אחד שהוא לא יודע, חשבון של בני אדם. איי, אומרת התורה, אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר מהכל, שנהיה בני אדם, שנכבד אחד את השני, נעשה כבוד אחד לשני. אנחנו מיד, אנחנו מה לומדים? אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה של פסח, ומיד איך שנכנסים לפסח, איזה תקופה מגיעה? ימי ספירת העומר. אנחנו סופרים את העומר. אומרת הגמרא, למה ישראל כאבלים? למה אנחנו לא מסתפרים, לא מתגלחים? למה? למה אנחנו לא מסתפרים ומתגלחים? למה? אומרת הגמרא, אבלות. על מה אנחנו באבלות, על האוף שלי, איזנקוט? למה אנחנו באבלות? כי היו מתישהו מאבות אבותינו שלא כיבדו אחד את השני. אומר, איפה שתמצא שלא כיבדו בני אדם אחד את השני, תמצא אבלות. איפה שאתה רואה אבלות, אין כבוד של בני אדם אחד לשני. שכל הצער לעולם מגיע, על אבון שמצערים זה את זה, שלא מכבדים זה את זה. אתה חושב שונה ממני? אתה לא מקבל את הדעה שלי? אתה לא אוהב את הצורה, הכל בסדר, מותר לך, יש עוד אחרי, אל תקלל, אל תבזה, אל תכפיש, אל תגנה, אל תמציא, אל תלכלך. לא אהבת לאכול אצלי? לא טעים לך? תבוא תגיד לי, תעיר לי, אני אולי ישנה. אם אני לא אשתנה, בעיה שלי. אל תלכלך עליי במקומות אחרים. הם עדיין פה אוכלים, זו הפרנסה שלי.
גמרא שבת למד א', אמר הלל הזקן לגוי שגייר אותו, דע לך סנה, לחברך לא תעביד. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. כל הפסח הזה, קריית טבעון, תסתכלו על המצה ותבקשו מהקדוש ברוך הוא, אבא, זכה אותי להיות כמצה. זכה אותי להיות כמו המצה הזאת. זכה אותי להיות מצה. זכה אותי להיות כשר. זכה אותי לא להיות חמץ, לא להיות חמוץ, לא להחמיץ, לא לגרום לחמיצות של אחרים. זכה אותי להיות בן אדם, ענב, דק, לא מתנפח, לא מתקלקל, לא מקלקל. זכה אותי להיות כמו המצה. קחו את האפיקומן, יש בזה סוד גדול. קחו את החלק של האפיקומן. תבקשו מהקדוש ברוך הוא, כמו שהאפיקומן הזה יימצא, שגם אני אמצא את המצה שלי, אבא, שגם אני אמצא את הכשר שבי. כי אין הרבה הבדל בין אותיות מצה למצה. מצה עם א' זה מציאה. ומצה שאוכלים אותה זה מצה עם ה'. אומר הקדוש ברוך הוא, מצה עם ה', יש בה הפרש של 4 בגימטריה ממצה עם א'. הוא אומר, אם אתה תחפש אותי, אם אתה תחפש אותי, אתה תחפש את השם יתברך, מה אני רוצה ממך? אז הוא אומר, את ההפרש של 4 אני אביא לך. אני אגיע איתך ל-A, למצה, שתהיה מצה. מה זה 4? הוא אומר, 4, מה זה 4? מה זה 4 בתורה? 4 אמהות, מה עוד 4? 4 כיסאות של מה? ויש 4 רגליים לכיסא, 3 ועוד דוד רביעי. מה זה עוד 4? מי יודע להגיד לי? על איזה 4 מדובר בהפרש של המצה המצה? 4 כנפות הארץ, אמת. מה עוד 4? 4 של נגד רשי, נגד רבנו תם, הכל יפה. מה עוד 4? מה? לא, לא, זה 10. מה? מי אמר? מי אמר גימטריה של אבא? צדיק שלי אתה. צדיק שלי אתה. צדיק שלי אתה. מצה ומצה, אומר הקדוש ברוך הוא, ביניהם יש אבא. מי זה אבא? אבינו שבשמיים. צא אותי. תמצא אותי. ואתה תהיה מצה. כי אי אפשר להיות בלעדיי מצה. אני קבעתי איך לעשות מצה. אני קבעתי זמן המצה. לכן בזמן שמי שמכין מצה, אנחנו ביום שישי הקרוב, אצל, לא, שישי הקרוב, שישי הבא, אצל רבי חיים יוסף, שתבח שמו לעד, הוא קודש קודשים, צדיק יסוד עולם. אנחנו מכינים מצות. כמה זמן יש מההתחלה עד הסוף? כמה גג דקות? 18, למה 18? חי. כי מי שמוצא את המצה יש לו חיים. מי שמוצא מצה יש לו חי. מי שלא מחמיץ חי. מי ששורף את החמץ חי. מי שמוצא אותי חי. אבל תמצא אותי. תמצא אותי. לא קשה למצוא אותי. אמרה לי אתמול צדקת, איך מוצאים את הקדוש ברוך הוא? אמרתי לה בשיעורי תורה. למה דווקא שם? אמרתי, כי רק שם יש מים. והעולם לא יכול בלי מים. אמרה לי, למה לא יכול בלי מים? אמרתי לה, בואי, תראי לי. אפשר לעשות מצה בלי מים? לא. אפשר להתקלח בלי מים? לא. אפשר לטבול בלי מים? לא. אפשר לבריאות, אפשר לאכול בלי מים? לא. אפשר בלי מים? לא. אפשר בלי מים. אי אפשר בלי תורה. צדיק. איפה יש עוד אור כזה? קהל קדוש, קריית טבעון. לא באתי לפה לשנות מישהו, חס שלום להתנסות על מישהו. אני בעצמי עובד על המידות שלי. אני בעצמי כל יום לומד ולומד כדי בעזרת השם להגיע למצוא את המצה שבי. איך מוצאים את המצה? לכו לקדוש ברוך הוא, צעקו אליו, אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני לקראת חג הפסח הזה, אני רוצה להיות שלך כשר. מצה, לא חמץ.
אבל כשנגמר הפסח אבא, אני רוצה להישאר שלך. אני רוצה להישאר איתך. לכו, תתפללו על זה. לכו, תבכו על זה. לכו, תתפללו לקדוש ברוך הוא, אבא, תחזיר אותי. אבא, תקרב אותי. אבא, אני רוצה לשוב, שובו אליי ואשוב אליכם. אבא, אני רוצה לשוב אליך. לכו, תחזירו את הילדים שלכם להיות כמו הסבא, רבא, סבא שלה, שיש לכם. אחרת, כמו שהם נראים היום, מה יראה אחריהם מחר? כי לצערי יש היום הכל, מדהים הכל. אבל לא להיות בן אדם. קהל קדוש, אני לא הכרתי את הנפטר. אני לא יודע מי זה היה הנפטר. אבל אני רוצה להגיד לכם, אם אני בחרתי את השיעור הזה לפה, ואף אחד לא אמר לי מה לבחור. אם אני בחרתי את השיעור הזה להזכרה, לא ידעתי שיש פה הזכרה. אני שאלתי את אברהם, הוא אמר לי שיש פה הזכרה. אם אני בחרתי את השיעור הזה, לבוא להזכרה של בן אדם שאני לא יודע מי זה, שלא הכרתי אותו. אבל אם בחרתי נושא מסוים, זה לא אני בחרתי. זה מי שהיום ההזכרה למענו, הוא בחר לי. ואת זה אני לא מביא מעצמי, את זה אומר הזוהר הקדוש. את זה אומר ספר ראשית חוכמה. שאם אדם בא להזכרה של מישהו, תמיד בהזכרה תמצא סימנים של מה שהיה זה שבאת להזכיר אותו. ואני לא מכיר את מי שאני מדבר עליו. אני לא יודע מי זה, מי זמין אותי, אני לא יודע מי זה פה. אני לא יודע מי זה הילדים שלו פה. אבל אני בטוח בתורה שהתורה היא אמת. התורה אין בה פסול וטעות אחת. ואני בטוח שמה שהביא אותי לשיעור הזה, זה מי שהשיעור הזה למען, לעילוי נשמתו. ואני בטוח שמה שדיברתי היום, כזה הוא היה, אבל אני לא מכיר אותו. ואני לא מכיר אותו. מי זה הילדים שלו? אה, כן, אתה? כן? איך היה השיעור? איך היה השיעור? אמרתם לי על מה לדבר? ביקשתם על מה לדבר? ואני, לפני שאני בא להזכרה, אני תמיד אומר, אמרתי גם לאב אברהם, אני מבקש שהשיעור יהיה לנשמת האדם, שזה יהיה מה שהוא רוצה לשמוע. כי אנחנו פה בגללו. אנחנו פה בשבילו. יותר נכון, אנחנו פה בגללו בשבילנו. כי היום למדנו להיות כמוהו. יש לכם אחיות? הם פה? איך היה השיעור? התחזקנו? אני מודה לכם למשפחה שהזמינו אותי פה לשנה של אבא, לכמה שנים זה כבר? שנה שנייה. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שהוזמנתי. אני מודה לכם שהייתה לי זכות להזכיר את המידות הטובות של אבא שלכם. וללמד את מה שלא ידעתי והכרתי בו, ללמד אותו פה את האחרים, גם את עצמי. שלפני הכל בעולם להיות אדם. להיות בן אדם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אבאלה, לשמוע ממך, אדם שעבר חיים, לשמוע ממך תודה ושהשיעור היה מאלף, בשבילי זו המחמאה הכי גדולה בעולם. גם אם היה יושב פה עכשיו תנא והיה אומר לי שיעור מאלף, לא הייתי מתרגש. כמו שאני מתרגש עם מה שאתה אמרת לי. השם ישמור אותך, אבא. ברוך תהיה, שימחת אותי. קהל קדוש קריית טבעון, לפני שנצא שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לקריית טבעון, מי שרוצה להזמין עוד שיעור תורה לעיר פה, למקום פה, לכל מטרה, לרפואה, לעילוי נשמת, לזיכוי הרבים בכלל, מי שרוצה להזמין שיעור, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, אפשר להזמין
דרך המספר הזה שיעור לכאן או לכל מי שצופה בבית, למקום שבו הוא גר, כדי להגדיל את המים, להגדיל את המוסר, את המידות הטובות, את הערכים, את הדרך ארץ, שלצערי איבדנו. מי שירצה להזמין שיעור תורה יכול להזמין ב-052-977-1033. מי שרוצה בעזרת השם לדעת מתי נהיה שוב באזור שלכם, אז אפשר להירשם לערוץ טלגרם שלנו, לרשום הרב רונן שאולוב שליטה, יוצא לכם ערוץ, ועם רקע כתום תלחצו ג'וין, אתם בפנים, או לשלוח למספר שאני אתן לכם כרגע הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ותוכלו להיות מעודכנים בוואטסאפ אצלנו למספר 050-63-22263. ולגבי הספר, מי שרוצה פה את הספר האמא והבן, הספר עם האמא בלי העין, עם הסיפור שכתבתי אותו משך הרבה שנים, סיפור להורים וילדים, סיפור מרגש, ספר שהוא מתנת חיים למי שקורא אותו. ספר שאף ילד, נער, בוגר, בחור, וגם זקן לא ישכחו אותו, לא שוכחים אותו. אז מי שירצה בעזרת השם לרכוש את הספר, יוכל לבוא איתי בעזרת השם לאוטו, ואני בעזרת השם ייתן לו. ומי שבבית רוצה לרכוש את הספר לחג, ובכלל, יכול ב-050-90-80-989. קריית טבעון, תודה למשפחה. שכל השיעור הזה לנשמת האבא שלכם תהיה נשמתו בגן עדן עליון. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל ולפרוח בהם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שהיא